שלום, ברוכים הבאים להרצאה בנושא מידול מערכות עיבוד אות באמצעות סימולינק. לי קוראים ינון נוסבאום, מהנדס יישומים, כאן בחברת סיסטמטיקס, בנושאי תקשורת ועיבוד אותות באמצעות מטלאב וסימולינק. אנחנו חיים בעולם של חיישנים. הם נמצאים בכל מקום, ברובוטים, במפעלים, במכוניות, על הזרוע שלנו, אפילו במקרר יש לנו חיישנים שהמטרה שלהם היא למנוע מהאוכל להתקלקל. החיישנים האלה מייצרים אותות. ובכן, על מה נדבר בהרצאה שלנו? נדבר על איך להשתמש בסימולינק על מנת לאבד אות שקיבלנו מחיישן, איך לבצע אנליזה ספקטרלית, איך להעריך את הביצועים, וניגע מעט גם ביצירת קוד C מהסימולינק. אז בואו נתחיל. הדוגמה שאותה נבחן תהיה של אותות המתקבלים ממערך של פאנלים סולאריים המותקנים על גג, ממש כמו כאן בתמונה הזו. במהלך השנה, בימי הקיץ השמשיים, התאים הסולאריים מייצרים לנו חשמל. במידה והכמות המיוצרת גבוהה יותר מהכמות שאותה אנחנו רוצים לצרוך, אנחנו יכולים לאחסן את האנרגיה העודפת בסוללות. וכך בימים מעוננים שבהם הרשת לא מייצרת מספיק חשמל, אנחנו יכולים להשלים את החסר מתוך הסללות הללו. בואו נראה איך אפשר להשתמש בסימולינק בשביל לנתח ולאבד את האות, וככה למצוא איזה ימים הם ימים שמשיים, איזה ימים הם ימים מעוננים, ועל ידי זה לגרום למערכת לפעול כרצוננו. נפתח את הסימולינק מתוך המטלאב על ידי לחיצה על הכפתור סימולינק, היינו יכולים גם לכתוב פשוט סימולינק בשורת הפקודות. נפתח לנו הסטארט פייג' של סימולינק, במקרה שלנו אנחנו פשוט נבחר מודל ריק, נלחץ על create model, נשמור, נקרא למודל sunny vs. cloudy, נפתח את ה-library browser ומתוכו, מתוך הספריית סורסים, נכניס שני input sources. על ידי גרירה מהלייברי אל הקאנבאס. ובנוסף, מתוך הסינקס נכניס גם סקופ. נשנה את השמות, Sunny Day, Cloudy Day, הסקופ נקרא time domain, ונחבר בין האינפוטים לסקופ. גם לאותות ניתן שמות מתאימים, ומתוך המטלב נעלה את הנתונים שהתקבלו לנו מתוך הפאנלים הסולאריים. שני האותות שעכשיו נתייחס אליהם הם אותות שנדגמו מתוך הפאנלים, אחד ביום שמשי ואחד ביום מעונן. הדגימה בוצעה בכל רבע שעה, כלומר סך הכל 24 שעות כפול 4, 96 דגימות ליממה, וזה גם תדר הדגימה שלנו. כפי שהוא מופיע לנו כאן, 0 שווה ל-96. נחזור ל simu נפתח את האינפוט פורט הראשון, במקרה הזה, Sunny Day, נלך לסיגנל signal ופה אנחנו יכולים לשנות את הסמפל טיים שלנו, הסמפל טיים הוא 1 חלקי Fs, אותו דבר נעשה גם עבור האינפוט השני, וכאן בתוך המודלינג, אם נלחץ על מודל סטינגס, נוכל באמצעות Data Importexport להגדיר איזה נתונים ייכנסו לנו לתוך הקלט של הפורטים. נגדיר את זמן הריצה. מאחר ותדר הדגימה הוא לפי יממות, ויש לנו 96 דגימות ביממה אחת, סך הכול אנחנו נריץ למשך 1, אחרי הרצה נפתח את הסקופ ונראה את התוצאות. נשנה את הפלוט ל-Line, ואנחנו ממש יכולים לראות איך ביום שמשי יש לנו הרבה יותר אנרגיה שמתקבלת מהפאנלים מאשר ביום חורפי. אנחנו רואים גם איך ביום קיצי כמות האנרגיה הרבה יותר יציבה ואחידה מאשר ביום חורפי, שבה הכמות הזו היא קופצנית למדי. הנתונים האלה, המאפיינים האלה שאנחנו רואים כאן, הם נתונים שאנחנו נוכל להשתמש בהם בהמשך. אם נחזור לליברי בראוזר, נוכל מתוך הספרייה של ה-DSP System Toolbox לגשת לספקטרום אנלייזר. נגור אותו, נשנה לו את הגודל, נשנה לו את השם, במקום השם ברירת מחדל של ספקטרום אנלייזר, נקרא לו Frequency Domain, נחבר את האותות גם אליו. פתיחה באמצעות דאבל קליק. נשנה את המאפיינים כדי שיתאימו לאותות שלנו. ואפשר להריץ על ידי חיצה על הכפתור run, פה מתוך הספקטרום אנלייזר, לחיצה עליו. נוסיף מקרא על ידי view, legend. ואנחנו אכן יכולים לראות שביום המעונן קיבלנו עוצמה חזקה יותר בתדרים הגבוהים מאשר ביום השמשי, כמו שציפינו אחרי שראינו את התנודתיות במימד הזמן. מבחינת ציר ה-X, נשים לב שאנחנו לא עובדים בהרצים, אז נוכל לשנות ל-Cycles per day. עניין נוסף שאנחנו יכולים לשים לב אליו כאן, הוא שבתדרים הנמוכים, הן עבור היום השמשי והן עבור היום המעונן, העוצמות פחות או יותר זהות לעומת התדרים הגבוהים, כמו שדיברנו עליהם לפני רגע. אנחנו יכולים להשתמש במידע הזה שראינו פה כדי לייצר איזשהו מנגנון אוטומטי שיגיד לנו באמצעות הדאטה של האותות האם מדובר ביום שמשי או מעונן. נייצר איזשהו threshold, איזשהו סף, שאנחנו נדע שאם העוצמות הן מעליו, מדובר ביום מעונן, ואם מתחתיו, מדובר ביום שמשי. מה שבעייתי במקרה הזה הוא שהסף משתנה עם עונות השנה. גם לימים שמשיים וגם לימים מעוננים, העוצמות משתנות בקיץ אל מול החורף. על כן נוכל לעשות שימוש ביחס בין עוצמת התדרים הגבוהים לעוצמת התדרים הנמוכים. ניקח את העוצמה בתדרים הגבוהים, שבהם יש שוני בין יום מעונן ליום קיצי, ונחלק בתדרים הנמוכים, שבהם השוני הזה הוא מועט. ואיך נגיע לנתונים האלה? נעביר את האות שלנו ב-Low-Path וב high pass, וככה נקבל אות של תדרים נמוכים ואות של תדרים גבוהים. נחזור לסימו-לינק, נמחק את מה שלא רלוונטי לנו כרגע, את השם של הכניסה הבודדת שנשאיר נשנה לפאוור, ומתוך ה-Libary Browser, מתוך ה-DSP System Toolbox, נוסיף את ה-Filter Realization Wizard. לחיצה של דאבל קליק עליו, יפתח לנו את ממשק ה-Filter Designer המוכר. כאן אם אנחנו רוצים קודם כל להעביר את התדרים הנמוכים, אז אנחנו יכולים לגשת. ולבחור, אנחנו רואים כבר בחור לנו לואו פאס. נרצה מסנן IIR, מתוך התפריט הנגלל אנחנו יכולים לבחור איזה, במקרה הזה נבחר צ'בי שו טייפ 1. נגדיר את סדר המסנן שאנחנו מעוניינים בו, 4. ומה התדרים שאנחנו רוצים שהוא יעביר, מה אנחנו רוצים שהוא יחסום. מאחר ואנחנו מעוניינים להעביר את 25 האחוזים התחתונים של התדרים, נעשה נורמליזציה בין 0 ל-1, ונגדיר שהפס שלנו הוא 0.25. נגדיר את ה-a-path להיות 0.05, נלחץ על design filter. ואנחנו מקבלים את ה-magnitude כמו שאנחנו רואים פה מול העיניים, בהתאם לספציפיקציות שהכנסנו. לחיצה על הכפתור פה של Group Delay, יראה לנו שיש לנו Group Delay של בערך שלוש דגימות, נזכור את זה להמשך. ועכשיו, כשזה המסנן שאנחנו רוצים להכניס לתוך הסימולינק, ניתן שם לבלוק, נקרא לו... low pass Filter. נסמן ב-V את build model using basic elements, שממש ייצר לנו בסימולינק את המסנן ברמת הרכיב. נלחץ על Realize Model, והנה קיבלנו את הבלוק של ה low pass Filter, דאבל קליק עליו, ואנחנו רואים איך ה low pass Filter הזה בנוי. רואים את הגיינים, את האדים, את הדילייז, נצא החוצה, וכמו שייצרנו את ה פס פילטר באותו אופן, על ידי שינוי המאפיינים כמובן, אנחנו יכולים לייצר גם את ה-High-Path Filter שאנחנו מעוניינים בו. נקרא לו הייפס הפעם. נמחק את הוויזארד. עכשיו אנחנו יכולים להעביר את האות. נחבר את הכניסה ללואו פאס. אני מחק, זה לא סאני די, זה כבר כל הדאטה שלנו. נוציא ממנו עוד ענף, נחבר את הענף הזה לתוך הסקופ. נחבר מתוך הלואו פאס גם לתוך הסקופ. נחבר גם להייפאס ולסקופ. נזכור את הגרופ דיליי שהיה לנו, נכון? על ידי דאבל קליק. על הקנבאס נוסיף בלוק של Delay, אמרנו שהוא היה של שלוש דגימות, אז נוסיף את הבלוק הזה. ל היה גרופ Delay של סמפל אחד בלבד, אז נוסיף לו עוד שני סמפלים, נקרא להם בשמות, פאוור, low path פילטר פאוור ו high path filter נלך למודל סטי, נשנה את הכניסה לאינפוט input בהתאם. וגם את זמן ההריצה. לחיצה על פליי, נפתח את הסקופ, ואנחנו יכולים לראות, אם ניכנס ככה בזום, אנחנו יכולים לראות אכן את האות שלנו, איך התדרים הנמוכים שלו נראים, איך התדרים הגבוהים שלו נראים, את ההבדלים הניכרים לעין בין הימים השמשיים לימים המעוננים. הנה, כמו פה בתדרים הגבוהים, ממש אפשר לראות את ההבדל. עניין נוסף בסימולינק הוא הפריימס. נכון, במדלאב אנחנו משתמשים בווקטורים לבצע לולאות, אותו דבר בסימולינק. אנחנו יכולים לעבוד בסמפל פרוססינג או בפריים בייסד פרוססינג. כשאנחנו עובדים בסמפל בייסד פרוססינג, החישובים יבוצעו כשמם כן, הם סמפל סמפל, דגימה אחרי דגימה. כשאנחנו עובדים פריים בייסד פרוססינג, אז החישובים יבצעו. פריים אחר פריים, בהתאם כמובן גם לגודל הפריים שנגדיר. אפשר להגדיר במאפייני הבלוק האם מעוניינים לעבוד simple-based או frame-based, כשלרוב העבודה בפריים frame based תחסוך לנו זמן ותשפר את הביצועים. כדי לשנות את אופן העבודה בין ה-sample-based ל based נכנסים לבלוק פרמטרס ופשוט אפשר לבחור עבודה עם frame-based. נחזור לסרשולט שלנו, אנחנו רוצים למצוא את היחס בין עוצמת התדרים הגבוהים לעוצמת התדרים הנמוכים. נלך למודל שלנו, נרצה להוסיף באפר. למה? כי אנחנו רוצים לסכום את העוצמות עבור תקופת זמן מסוימת. נגיד נלך על 12 דגימות, זה יוצא לנו 3 שעות, נשמע מספיק. נוסיף גם ל-Low Pass, בדיוק אותו דבר. נעשה ערך מוחלט, נבצע סכימה על הערכים וחלוקה, בדיוק כמו שהופיע לנו בנוסחה. עכשיו נרצה לקבוע איזשהו סף, על ידי ככה ניסיונות גילינו ש-22 זה סף מספיק. נגדיר מתי אנחנו גבוהים מהסף הזה. נחבר, ועכשיו נוסיף איזשהו גיין כי ה-output שהתקבל לנו יהיה או 0 או 1 ואנחנו נרצה להגדיל שיהיה בגודל של האות וה-threshold הזה מעיד על ימים שמשיים, על כן נשנה לו את השם. נזכור גם שהbaffer שהכנסנו ייצר לנו דיליי נוסף, אז ניכנס ונשנה את הדיליי מ-3 ל-15 דגימות, אוקיי, ונרוץ. עכשיו פה אנחנו רואים בתוך הסקופ, אם נעשה זום, אנחנו רואים שאכן הצלחנו, והמודל מזהה איפה ישנם ימים שמשיים, אבל אם נלך לאזורים אחרים, אז אנחנו נראה שהמודל... מזהה אזורים שבהם בלילה, כשאין בכלל שמש, הוא מזהה אותם כימים שמשיים. אז נצטרך לחזור למודל שלנו, וכאן נוסיף עוד איזשהו קומפר, ונגדיר שרק כאשר העוצמה של סכימת התדרים הנמוכים גדולה משלוש, והיחס גדול מ-22, רק אז זה יזהה לנו את הימים כשמשיים. ניכנס לסקופ ונראה שהוא אכן כבר לא מזהה את הלילות כימים שמשיים. את המודל הזה שיצרנו אנחנו לא נרצה להשאיר כמודל סימולינק על המחשב שלנו בלבד, אנחנו נרצה להטמיע אותו לתוך איזשהו כרטיס. מה נעשה במקרה הזה? ניגש שוב למודל סטינגס מתוך הטאב של מודלינג, ניגש ל-hardware implementation ונבחר את החומרה שאנחנו מעוניינים להטמיע בה, Arduino Uno במקרה הזה. נוריד את הסקופ ואת המעבר של האות המקורי כי אין לנו בהם צורך, רק נוסיף פורט של ה-output ונלחץ על build Standalone שייצר לנו את הקוד הסטנדלוני. אנחנו רואים את הקוד שנוצר. ואת הקוד הזה אנחנו נוכל להטמיע בתוך החומרה. מי שמעוניין לדעת עוד בנושא, ישנה הרצאה יהודית נפרדת על העניין, מוזמנים לצפות כמובן. וזהו, את הכרטיס הזה אנחנו יכולים להתקין במערכת שלנו, ובהתאם לאות, בהתאם לדאטה שהתקבל מתוך הקולטנים, הוא ידע האם מדובר ביום שמשי, ואז יש אפשרות לקחת את העודף אנרגיה ולאחסן אותה, או שמדובר ביום מעונן, ובמקרה שכזה הוא צריך לקחת את האנרגיה שהוא אחסן לפני כן בסוללות, ולהשתמש בה ולפצות. על כך שאין מספיק שמש. זהו, אז אם נסכם את מה שאנחנו ראינו כאן, ראינו איך אנחנו יכולים להשתמש בסימולינק לצורך עיבוד אות, ראינו איך אנחנו יכולים לנתח את האותות שלנו, ראינו את כל התהליך, את ה-workflow השלם הזה, מרגע קבלת הנתונים ועד, בסופו של דבר, יצירת הקוד לצורך הטמעה בכרטיס ייעודי. וזה הכל, תודה רבה לכם, ולהתראות.